הקול שלך, האנרגיה, מזכירה לי את הגדולות. הגדולות. ארטה, טינה, ג'ניס. מי? פרנקלין, טרנר, ג'ופלין. קלאסיקות. שולי, מה אתה רוצה? להגיד לך שיש לך את זה, אבל את מפספסת. כל המתיקות הזאת לא ממש מתאימה לך. את לא פופ. נראה לי שאת צריכה ללכת עד הסוף. רוק. רוק. רוק! אני נראית לך כמו אחת שתעמוד עם כל מיני גיטרות חשמוניות שקורות את האוזניים? בדיוק. ממש לא, שאולי. אני מתה על פופ, זה מה שאני רוצה לעשות. רוק. רוק, זאת האמת שלי. כבר בתור ילדה בגן הייתי משתוללת בסלון ללד זפלין, רולינג סטונס. כששמעת גיטרה חשמלית זה פשוט... רוק. רגע, רגע, חברים, אני רוצה להגיד משהו קטן על הילדה הזאת כאן לידי. היום, בדיוק לפני שנה, אני זוכר איך היא עלתה לבמה עם הגיטרה ביום סלור הראשון, ואיך כבר אחרי שלושה תווים אני לא שמעתי כלום. ואני לא שמעתי כלום כי הלב שלי דפק יותר חזק מ-100 מערכות תופים. אז יובלי, כמו שאת כבשת אותי, את כבשת את כל המדינה. אז חבר'ה, לחיי יובל, הכוכבת של השמורת!